הבעיה הזאת והזאת, מה לעשות איתה? ואם אתה תעבוד מסודר, כמו פגישה ביום הזה, כמו לקוח, שאתה מנסה לפנות אליך ואתה לא עונה לו, אז הוא כבר מציג לך בטלפונים. אתה צריך פשוט לקבוע, להגיד, אני בשעה זה וזה, הבנו את הנושא? הבנתי. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לעשות סדר במחשבות. זאת אומרת שאם נגיד, המחשבות זה ביטוי של רצונות, ואם נגיד עכשיו אני רוצה לעבוד, ואני רוצה את זה יותר מאשר זה שאני רוצה לפתור איזה בעיה רגשית, אז אני צריך פשוט להגדיר לעצמי שמה שעכשיו אני רוצה זה לעבוד. כרגע זה לעבוד, ובשעה מסוימת מתי שאני ארצה לחשוב איך לפתור את הבעיה הרגשית שיש לי, אז אני אפתור את הבעיה הרגשית כן, שיש אבל לי. כן, אבל אל תתעלם ממנה, אם אתה תתעלם היא תציק לך. כן. פשוט לא להתעלם, להגיד אני סובל בחוסר ריכוז, לא, להגיד אני מרואה, אין לי בעת חוסר ריכוז. זאת אומרת, להגיד שיש לך בעת חוסר ריכוז זה לשקר. זה סתם שיש, כאילו מה זה נותן, זה לא, זה סתם שטות, זה גם לא נכון, זה לא... אין איזה סתם קשקוש הזה, חוסר ריכוז הזה הוא קשקוש. שיש לי כמה רצונות שמתנגשים בתובנה אחת, שבעצם אני צריך לדעת... לשים דגש על כל אחד בזמן מסוים, וככה בעצם יש לי איזשהו... אתה מערכת של מחשבות, רגשות, רצונות. אתה לא יכול להדחיק אותם, אתה צריך להיות מודע אליהם. מה שאני אומר, לראות את האמת. אז אני כאן לראות את האמת, להבין את עצמך. מה האמת? אני רוצה לעבוד 20% ואני רוצה לחשוב על הבעיה הזאת 30%. וכרגע בשעה 8 אני רוצה לעבודה, ובשעה 9 אני רוצה את זה 80%. כמו לקוח, כמו יש לך צרכים, יש צורך לאכול, זה, אתה מבין? נגיד שאתה רעב, אתה לא מיד הולך לאכול, אתה אומר, אני אוכל בשעה 2, ואז אתה מצליח להתרכז, נכון? אותו דבר. אם האוכל מציג לך, אתה אומר, טוב, עוד חצי שעה אני צריך לאכול, ואז אתה ממשיך לעבוד, נכון? אותו דבר פה. אבל אם אתה מתעלם במחשבה הזאת, אז היא תמשיך להציג לך. אין מה לעשות. הבנו את העניין? כן. מה השאלה הבאה? מה דעתך על מחשבות אובדניות? כן, מה דעתי על מחשבות אובדניות? אז יש פה שתי תשובות, ששתיהן הולכות לאותו כיוון. התשובה הראשונה, זה מיותר, וזה אפילו פחות טוב, והתשובה השנייה, שזה לא יעזור לך, ואני אסביר את המכלול. הנושא הוא פשוט. אם נגיד בן אדם, קודם כל, מה זה נקרא מחשבה אובדנית? מחשבה אובדנית זה בעצם בן אדם שרוצה להתאבד. אומר, אני רוצה לעלות לגן ולקפוץ. בסדר? עכשיו, למה הוא רוצה להתאבד? עכשיו, האם הוא רוצה להתאבד? כי יש לו, הוא אומר, אני כל כך, יש לי משהו, אני רוצה לגלות מה קורה אחרי שמתים, לא יודע מה, למה הוא כל כך רוצה להתאבד? הרי בכל מקלט אתה מות עוד... 30 שנה, כאילו אתה לא הולך להישאר פה לנצח, אתה תמות בשלב כלשהו, מה אתה לחוץ? שבאדם רוצה להתאבד, זה לא בגלל שהוא רוצה להתאבד, זה בגלל שהוא לא רוצה לחיות. ולמה הוא לא, נכון, אנחנו מסכימים על זה? זה לא שבאדם אומר, תקשיב, אני עכשיו רוצה להגיע לחיפה, אני רוצה להגיע לעולם הבא. זה כמו נגיד, הוא אומר, אני רוצה לראות את אלוהים, והרב שכנע אותו שאחרי שמתים רואים את אלוהים, אז הוא אומר, אני רוצה למות כדי לראות את אלוהים, זה לא המצב. אדם שרוצה להתאבד, וגם אז זה אותו המצב, תכף נסביר למה. האדם רוצה להרגיש טוב, נקודה. נכון? זה הרצון שמניות. מה אני רוצה להרגיש טוב? אבל האדם תמיד בוחר את מה שהוא חושב שייתן לו יותר טוב. אנחנו מסכימים על זה? נגיד שיש לך שני אוכל, אתה לוקח את מה שאתה חושב שיותר טוב לך. עכשיו, אותו דבר לגבי התאבדות, בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש טוב, ונגיד הוא משחק באיזה משחק, ורואה שהוא לא מצליח לנצח, אז הוא אומר, טוב, אני אעזוב את המשחק, אני אעבור משחק אחר. תתחיל משחק מחדש, נפסיק לשחק. אוקיי, למה? כי הוא חושב ששם יהיה לו יותר טוב, אבל מה הוא רוצה? הוא רוצה להתאבד או שהוא רוצה להרגיש יותר טוב? מה הוא רוצה באמת? נו, מה התשובה? מה הוא רוצה? למה הוא עוזב את המשחק? הוא רוצה להרגיש יותר טוב. כי לא כי הוא רוצה לעזוב את המשחק, לא. כי הוא רוצה להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, שאם מישהו היה בא עכשיו, אם מישהו היה בא ואומר לו, תקשיב, אני יכול ללמד אותך איך לנצח את המשחק ואיך ליהנות, או תלמד אותי. ויותר מזה, ואם היו אומרים לו, אתה יודע, גם שתעזוב את המשחק, יהיה לך משחק חדש, גם שם תסבול. אז מה זה נתן לך? זה כמו להחליף בית כלא. נגיד בן אדם מתעלם או בבית כלא, אז הוא אומר, תעביר אותי למחלקה השנייה, אבל זה אותו בית כלא, מה זה משנה? זה אותו...
זה כמו נגיד שיתוש עוקץ אותך, אתה אומר לו, טוב, תקוס אותי מהצד השני. מה זה נתן? זה לא נתן כלום. עכשיו, מה הנושא? הנושא פשוט. הסבל של האדם הוא לא בגלל מה שקורה לו. כשבן אדם אומר, אני, אז מהרגע שהוא נולד, הוא נמצא בתוך הגוף. אז זה ספציפי. אז שהוא אומר, אני, הוא חושב שהוא זה הגוף שלו. בסדר? אבל כשאתה אומר, אני, במצד האמת, מה זה הגוף הזה? מצד האמת, זה בשר, זה אטומים, זה לא מצד האמת, אני, מה זה אני? אני זה שר על אטומים שזזים, זה לא מעבר לכך. עכשיו, כשאדם אומר אני, זה בעצם התודעה שאומרת אני, יש ישות תודעתית שאומרת אני, חובה. יש ישות שכרגע היא חובה הזדהות רגשית עם הגוף. אז כשאתה אומר אני, הכוונה התודעה שחובה את המציאות. תבין, התודעה של חובה. עכשיו, יש כאלה שאומרים, שבן אומר אני זה המוח שלו. אז זה לא נכון, מה זה מוח? מוח זה גם חתיכת בשר. מה שונה המוח מהאצבע? זה בשר וזה בשר, מה זה שונה? אין הבדל, זה סתם... אז מה, בגלל שכשאתה חושב... כי הם כאילו רואים גלים אלקטרונים במוח, וזה אומרים זה אתה, אבל זה לא אתה. זה לא שונה מכל רכיב אלקטרוני של מחשב. כאילו, כמו שתגידי, זה פלאפון, זה אני. מה קשור? זה לא אתה, זה לא... בין כך ובין כך ובין כך, הישות שלך תמיד קיימת. זה קודם כל אתה צריך להבין. קודם כל להבין שהתודעה תמיד קיימת. אני אגיד לך יותר מזה. גם הגוף תמיד קיים. הגוף תמיד קיים. מה זאת אומרת הגוף תמיד קיים? החומר תמיד קיים. אתה יכול להחליף לו את הצורה שלו. אתה יכול להגיד לקחת נייר ולשרוף אותו, אבל הוא יהיה אפר. והאפר הזה אתה יכול להרכיב אותו מחדש, אבל מה שקיים אתה לא יכול להעלים אותו, אתה לא יכול להעלים את מה שקיים, אתה יכול להחליף את הצורה שלו, אתה לא יכול להעלים אותו. עכשיו מה זה בעצם אומר? שהתודעה תמיד קיימת, הישות שאומרת אני תמיד קיימת, אתה יכול להחליף אותה, אבל כאילו אתה יכול להגיד שבמקום שהיא תגיד אני, תחשוב על זה, תחשוב על משהו אחר, אבל התודעה תמיד קיימת. עכשיו, שתבין מה שזה אומר, זה אומר שבין כמה אתה, אתה בין אין סוף שנים, פחות הזמן שעוד לא עבר. זאת אומרת, אתה קיים כל הזמן. כאילו, קח את הזמן... ישות שלא נגמרת. כן, ללא התחלה וללא סוף. ללא התחלה. אה? וגם ללא התחלה. כל מה שקיים. אתה רואה נגיד את האצבע הזאת? מה הייתי לפני? כך, סתגע, אתה רואה נגיד, יש פה כיסא, אוקיי? הכיסא הזה קיים כל הזמן. כל פעם הוא מחליף צורה. הכיסא הזה לפני 3,000 שנה, איפה הוא היה? באיזה הר. בצורה של ברזל. אבל הוא היה קיים, רק בצורה אחרת, נכון? כן. זה שהוא לא היה קיים. היה קיים, רק בצורה אחרת. עכשיו, ומה היה לפני כן? היה קיים בצורה אחרת, מה לפני כן? אם עכשיו יישרף הבית, מה יהיה? הוא יהיה קיים בצורה אחרת. בעוד טריליון שנה, הוא יהיה קיים בצורה אחרת. הוא לא יכול להיעלם. הוא קיים. הוא לא... כל פעם הוא מחליף צורה. הוא פעם בצורה כזאת, הוא פעם בצורה כזאת, הוא פעם בצורה כזאת. לא כל הבנת את הנקודה. מה זה אומר בעצם? קודם כל זה אומר שתבין שאתה לנצח, אתה קיים לנצח, למרות שאתה קיים הרבה יותר מלנצח. אז זה כבר עניין אחר, אבל בעיקרון אתה חי לנצח, לנצח. עכשיו, בכל פעם אתה חווה צורות אחרות. כמו שהכיסא הזה אתה יכול לפרק אותו, להרכיב אותו ככה, להרכיב אותו ככה, אבל זה תמיד אותו, הוא תמיד נשאר, אתה מחליף לו את הווריאציות שלו. עכשיו, מה זה אומר לגביך? זה אומר, קודם כל צריך להבין שהתחושה של הרע, היא לא בגלל מה ש... עכשיו, אתה צריך לבדוק משהו מאוד מסוים. האם תחושת הרע... בן אדם אומר, אני רוצה להתאבד. למה הוא רוצה להתאבד? כי הוא מרגיש רע. והוא רוצה להרגיש טוב. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, למה הוא מרגיש רע? האם הוא מרגיש רע בגלל מה שקורה לו? או מסיבה אחרת? אם הוא מרגיש רע רק בגלל מה שקורה לו, שזה באמת... זה מה שגורם לו להרגיש רע, והוא בטוח שאם הוא ילך שמאלה, הוא ירגיש טוב, אז שילך שמאלה. אבל זה לא המצב. האדם מרגיש רע לא בגלל מה שקורה לו, אלא בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה לו. אתה יכול להיות האפיפיור ולסבול כאפיפיור. זה לא משנה. נגיד שיש לך בעיה, נגיד, עם חברים, עם זוגיות, עם לא משנה מה. אתה יכול להיות עם זוגיות ולסבול באותו מידה. זה לא משנה. הסבע... עכשיו, כרגע אתה סובל בדבר מסוים, אבל אתה יכול, לסבול גם בדברים אחרים. אין לך תעודת ביטוח שמחר עוד לסבול בדבר אחר. לא רק זה, גם אני יכול לתת לך תעודת ביטוח שגם מחר תסבול מדבר אחר. כי המהות זה חוסר התאמה בין האדם לבין המציאות. זה המהות.
אבל יש תודעה, קוראים לה משה, כרגע בכדור הזה קוראים לה משה, אוקיי? זה התודעה. עכשיו, התודעה הזאת חווה מצבים. פעם מקללים אותה, פעם מברכים אותה, פעם מצליח, פעם זה. אוקיי? זה מצבים של התודעה. עכשיו, אם התודעה אוהבת את הסרט, אז טוב לה. אם היא לא אוהבת את הסרט, אז תמיד יהיה לרע. זה לא משנה. כאילו גם בן אדם יעלה לגג ויקפוץ, אז הוא אחר כך יסבול בדבר אחר, או זה לא משנה. כל נגיד, אם נגיד בן אדם יוריד לעצמו יד, אז הוא יסבול פחות, הוא יגיד, לא, אני סובל, זה לא, הוא יסבול בצורה אחרת. אף אחד לא הפסיק לסבול אחרי שהוא הוריד לעצמו יד. אותו דבר, אם בן אדם יוריד עוד יד, עוד זה, אם תוריד את הראש, אז אתה תסבול בלי גוף. הסבל נוצר מחוסר ההתאמה בין התודעה לבין החוויה שלה. נגיד שעכשיו אתה מת לדוגמה, אז אתה תסבול מדבר אחר. מה זה מת? אתה אוסף את הגוף, אתה בלי גוף, אתה בצורה אחרת. מה זה מת? להחליף צורה, אתה לא יכול להעלים, אין אפשרות להעלים שום דבר. גם אם תיקח, מה שלא תעשה, אתה לא יכול להעלים שום דבר. אתה יכול רק להחליף את הצורה. אפילו בקוסמוס, נגיד, יש דבר שנקרא חורים שחורים, שכאילו זה מעלים אנרגיה, אבל זה לא מעלים, זה נשאר בצורה אחרת. אין אפשרות להעלים, האנרגיה תמיד נשארת, אתה תמיד קיים רק בצורות אחרות. ולכן, גם אם נגיד קופץ, אז הוא עכשיו יסבול בצורה אחרת. למה שהוא יסבול? כי הוא עדיין לא רוצה את מה שקורה, זה לא משנה. בן אדם שהוא לא מבין את המציאות, אז הוא תמיד יסבול. מה זה משנה אם יסבול פה, יסבול שם. עכשיו, יש הרבה אנשים שהיה להם רע בחיים, ונגיד חוו מוות קליני, ואמרו שהם הרגישו מאוד טוב שהם חוו מוות קליני, שחרור, וזה וזה, ואז הם חזרו, אוקיי? למה? עכשיו, זה כאילו סותר את מה שאמרתי, כי הם אמרו שכשהם יצאו מהגוף הם הרגישו הכי טוב. אבל הם הרגישו הכי טוב בגלל שהם הפסקה. לא בגלל ש... כאילו אם הם היו נשארים שם שבועיים, אז הם גם היו מבועסים. כל בן אדם שהוא עושים לו קצת הפסקה מהבעיות שלו, הוא מרגיש טוב. אבל זה לא בגלל שהם עזבו את הגוף הם הרגישו טוב. הם היו, כמו נגיד, דתיים מפנטזים על גן עדן. אבל גם בגן עדן זה רע, זה לא משנה, כל מקום זה רע. אז זה קודם כל א', קודם כל א', שתבין שבסך הכל זה להחליף בעיה, זה להחליף בעיה אחת ובעיה אחרת. גם שמתים באופן טבעי, התודעה נשארת? ברור, אני אומר לך, כי כבר שום דבר לא יכול להיעלם. ראית פעם משהו שנעלם? אין. הכל קיים תמיד, אה? לא. אתה יכול להעלים משהו? אי אפשר להעלים משהו. אתה יכול לשנות לו את הצורה, אתה לא יכול להעלים אותו. אבל אני לא רואה את התודעה שלי, וגם לא רואה את התודעה שלך. אבל אתה יודע שהיא קיימת גם בלי לראות אותה. אני יודע שהיא קיימת, אבל אני לא רואה... אתה יותר בטוח שאתה קיים מאשר שאתה לא רואה אותי, נכון? לא, אם אתה לא רואה משהו, ואתה מרגיש אותו, יש סיכוי שאחרי שהגוף נגמר, זאת אומרת שאתה מת, בסופו של דבר התודעה גם תיעלם, לא? למה שהיא תיעלם? מה שקיים, בוא נדבר על הגוף. זה לא בטוח. זה לא בטוח. זה 50-50, יכול להיות שזה נעלם, יכול להיות שלא. בוא נדבר על הגוף. הגוף נעלם אחרי שמתים? לא, לא נעלם, הוא משנה צורה. אוקיי, אז למה שהתודעה תשתנה? כי את הגוף אתה רואה אותו בצורה מוחשית. כרגע אתה חווה אותו, כל דבר אתה רואה אותו בצורה מוחשית. אתה לא רואה את התודעה. אבל אתה יודע, יש ראייה של עיניים, יש ראייה שאתה... נגיד שעכשיו, דוגמה, נגיד עכשיו ארצות הברית קיימת? כן. אתה חשבת בארצות הברית? לא. אתה רואה אותה? לא. אבל אתה יודע שהיא קיימת, למה כי אתה רואה שהיא קיימת. כן. ראיתי אותה בצורה מוחשית מתישהו. כן, אבל כרגע אתה לא רואה אותה, אתה רואה אותה בהבנה. כן. אתה מבין משהו. אבל תודה אף פעם לא ראיתי. אתה ראית? אתה לא חייב לראות דרך החושים. עצם יש את השאלות היא עכשיו שאלה. אתה רוצה להרגיש טוב, זה בגלל התודעה. זאת אומרת, גם מספיק שאתה... זה שאין לך חוש לראות אותה בתוך ה... בעיניים, אבל יש לך חוש כאילו להרגיש אותה. לא, זה יותר חזק. מה אתה יותר בטוח, שאתה קיים או שיש לך גוף? מה אני יותר בטוח? שאתה קיים, ברור. אני קיים. אולי אין לך גוף, אולי אתה בתוך חלום. יכול להיות, אבל זה שאתה קיים, זה בטוח לך, נכון? אתה צריך לראות את זה? אתה בטוח בזה בלי לראות את זה? בטוח. עכשיו, אז אתה לא יכול להעלים את זה, אתה יכול לשנות את זה, אבל אתה לא יכול להעלים את זה. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, עכשיו, אתה מכיר מישהו בעולם שלא סובל? כולם סובלים. תגיד שעכשיו יגידו לך, טוב, תקפוץ מהגג ותהיה הוא, תהיה ראש הממשלה. תגיד, תחזור ותהיה ראש הממשלה.
כך תסבול כראש ממשלה. הסבל הוא תוצאה, הוא הבדל בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. זאת אומרת, הדבר ראשון צריך להבין שזה הכל קיים תמיד, זה רק מחליף צורות, ולכן זה לא...